אחרי יותר מ-100 ימים בשבי, התרופות, או לפחות חלק מהן, בדרך לחטופים. משלוח שהוא עבר בשני מטוסים, קטרי וצרפתי, נחת במצרים והוא עבר משם לרצועת עזה. זה לא היה פשוט, וזה רחוק מלהיות אידיאלי. בחמאס טענו בתחילה שישראל התחייבה לא לבדוק את המסעיות, שיכניסו לעזה גם סיוע הומניטרי, וניתן להניח שגם דברים נוספים. העובדה הזאת הציתה במהרה קרב פוליטי. לשכת ראש הממשלה ניסתה לגלגל את האחריות על מערכת הביטחון, והשר גנץ מיהר לעקוץ את נתניהו ולהבהיר שהדרג המדיני אחראי לכל. אני מבקש להדגיש כי ההחלטה, כמו גם האחריות עליה, כבכל ההתפתחויות בזירת הלחימה, היא על הדרג המדיני. כך היה וכך ימשיך להיות. לאחר מכן טענו בסביבת נתניהו כי מדובר בסערה בקוס תה, וכי ראש הממשלה הורה לבדוק את המסעיות, אך מערכת הביטחון מחליטה על אופן הבדיקה. בסופו של דבר, המסעיות אכן נבדקו במעבר כרם שלום, ונותר לראות אם וכיצד ישפיע הדבר על העסקה. בדיוק המסעיות אין כמעט שום משמעות ביטחונית, כי ציר פילדלפי עדיין הוא לא בידינו, כולו ממונהר, ככל שידוע לי, כל כולו מנהרות מרפיח המצרית לרפיח רצועת עזה. על פי דרישת חמאס, על כל חבילת תרופות לחטוף ישראלי, יוכנסו 1,000 חבילות תרופות לתושבי הרצועה. בסך הכל יועברו תרופות ל-45 חטופים שאמורות להספיק להם לשלושה חודשים. גורם ישראלי שהיה מעורב בתהליך אמר שלא כל הצרכים הרפואיים של החטופים סופקו במשלוח. הצלב האדום הוא שיעביר את התרופות לבתי החולים ברצועה, אך משם הן יופצו למנהרות על ידי אנשי חמאס. בעיה נוספת היא שקטר אמנם התחייבה לספק ראיות שהתרופות הגיעו לחטופים, אולם אין דרך אפקטיבית לוודא שחמאס מאפשר להם ליטול אותן לאורך זמן. עשינו את הטוב ביותר שניתן היה להשיג בתנאים הקיימים, אמר גורם מדיני. לצערנו, חמאס לא זקוק לאקט של מניעת תרופות, אם ברצונו לפגוע פיזית בחטופים.